שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון מיוחד במינו. אני נמצא פה אצל משפחת אלכסנדרוביץ' ברעננה, עם אודליה כמובן, ladies first, ועם אסף. אסף הוא תותח השנה, הוא מנהל טסלה ישראל בפייסבוק, נכון? לא, טסלה מנהל את קבוצת אוהדי טסלה בפייסבוק, את קבוצת אוהדי טסלה בטלגרם, טסלה ישראל בטיק טוק, אתר אינטרנט מי טסלה CYL ושאר תפקידים. וגם אותי בסוף. אני לא מסכים. בקיצור, תותח, חבל הזמן. ואני הכרתי את אסף וירטואלית כמובן, לפני כמה וכמה חודשים. אני בביקור בארץ, והוא הזמין אותי אליו לבית, והרבה הזמינו אותי, אבל הוא יש לו מקום מיוחד מפני הפעילות שלו וכל מה שהוא עושה. ואודליה אשתו, אני לא הכרתי אותה לפני זה, הכרנו עכשיו, וגם לה יש סיפור, אז אנחנו רוצים לדבר על משפחת טסלה, אז בואו נתחיל איתה. אני מניח שיצא לך להיות על הטסלה, יצא לך לנהוג בה? כן. מה הרשמים? ברגע הראשון, בחילה, אם לומר את האמת. כאילו, ואז אחרי שתי דקות אתה אומר, אוקיי, אוטו. אני חייבת להגיד שכשאסף קנה את הרכב הזה, אני אמרתי לו, והוא סיפר לי על הרכב, והתלהב, מהטכנולוגיה, מהגאדג'טים, אז אמרתי לו, אז אסף, אז קנית טאבלט ב-200,000 שקל, זה מה שאתה מספר לי? אז, ואחר כך כשאתה מבין את באמת את היכולות הטכנולוגיות של הרכב, אז יש לך הערכה מאוד גדולה על הדבר הזה. אז הרכב עצמו, בסוף אני אומרת, בסדר, הוא לוקח אותי ממקום למקום, אבל כשאתה רוצה להתפנק עם כל מיני, עם המוזיקה, סאונד טוב, לא משלם דלק, בכל זאת חצי תימניה. כן, יופי. אז אני צריכה לדבר איך כמה, חודש, חודש וחצי? לא, יש לי כבר אותו איזה חודשיים, ואני פשוט, החוויית נהיגה זה משהו שלא היה לי הרבה זמן. כל פעם שצריכים משהו מהאודליה צריכה, ללכת לסופר, ללכת להקפיץ את הילדות, אני ישר מתנדב ללכת. אין שום בעיה, בכיף, בשמחה. רק שסנג'רי אותי. זה שמעתי על זה. אני בהתחלה שהיה לי טסלה לפני כמה שנים בארצות הברית, היה לנו כמות עצומה של חלב בבית. יש לומדתי, כמה חלב אתה קונה? תשמי, צריך, לך תדעי, אולי יבוא מישהו, לא נעשה לו פפה. אז עוד אלה, בוא נחזור אליך. מה היית אומרת, אוהב השדור את הכי הרבה? לא רק מבחינת נהיגה, גם מבחינת החיים עם רכב חשמלי כזה משוכלל. אם אנחנו רגע ברצינות, ברמה של אג'נדה, יש דברים שבגלל שהוא ילידותי לסביבה, מבחינתי זה קנה אותי. זה שהוא ילידותי לסביבה, אני גם טבעונית בעוונותיי, וכאילו יש לי, אני מאוד בעד. אני גם חושבת שזה... סביבתנית. סביבתנית, כן, אפשר להגיד. סביבתנית שלא כופתה את עצמה. מה שאני יכולה לעשות, לא לאכול בשר, לא לשתות חלב, ולנסוע ברכב חשמלי, ולמחזר, אתה יודע, בקטנות, בחלקת האלוהים הקטנה שלי, אני אומרת... בכלל נדמה לי שזה העתיד, רכבים חשמליים, די, דלק זה כבר נהיה מיושן. מאה ה-19. אתה יודע, גם אנחנו. מבחינת חוויית נהיגה, מה היית אומרת? קשה להתרגל לזה בהתחלה, העניין הזה של הברקס, שאתה מרים את הרגל מהגז, הוא כבר עוצר עוד לפני שאתה בולם, זה דורש הסתגלות. כיף, נו, זה מפנק, זה שקט, זה מפנק. מרגיע. כן. גם הוא מרגיע. אני לא יועץ לצויים כזה, אני רק עושה טסלה. אני למשל לא חובב מוזיקה, ועד היום כשהייתי נכנס לאוטו, תמיד הייתי שם איזה רשת בית, או גלי צהל, הייתי אוהב דיבורים. מאז שיש לי את הטסלה, מאז שאפילו שדרגתי, את המערכות רמקולים שב-SR אנחנו מקבלים רק 8, אנחנו מסכנים, מקבלים רק 8, ויש לנו עוד 4 רמקולים שאנחנו מסתכלים עליהם והם לא עובדים, אבל קונים צמה מסין ומרכיבים את זה, ואז זה בכלל משדרג את חוויית המוזיקה, אז אני נהנה לנסוע עם המוזיקה בקולי קולות, וכמובן עם האוטופיילט זה בכלל חוויה, כל נסיעה הופכת להרבה יותר נעימה.
עכשיו רוצה לשאול אותך שאלה, באמת, בסדר. למה אתה עושה מה שאתה עושה? למה אתה כזה פעיל? אתה התקשרת אליי, עשינו זום, אני, יש לי משימה. למה, מה המוטיבציה שלך? זה משהו ש... אני בן אדם, יש משהו שנקרא early adapter. early adapter זה אנשים שאוהבים להיות בחזית הטכנולוגיה, תמיד אוהבים את המוצר הטכנולוגי שעכשיו יצא, להיות הראשונים. אני ה-early adapter של ה-early adapter. זאת אומרת, אני תמיד רוצה להיות הראשון. ובהיותי חובב אפל, אני מכיר את כל העולם הזה שיש כל הזמן חידושים, ואתה, אני בשנת ב-2007, כשהייתי בארצות הברית, היה תור של אייפד 2, ראיתי את התור, לא התכוונתי בחלקות, ראיתי את התור, פשוט נעמדתי. נעמדתי שם בתור, עד שאמרו שאי אפשר להשיג אייפדים, בסוף הצלחתי איכשהו, רציתי את האייפד הזה, הצלחתי ושמתי את ידי על האייפד 2 בתור של ארצות הברית. אז ככה גם, גם ברגע שנחשפתי לעולם הזה של טסלה, אז גם הריגוש הזה של שאתה נמצא בחזית הטכנולוגיה ביום הראשון שפתחו את המסירות באשדוד, אני פשוט הלכתי לשם. אפילו לא הייתי אמור לקבל את הרכב, פשוט הלכתי לשם, הצטרפתי לאיזה מישהו שנמצא שם ונכנסתי ונחשפתי לחוויה השונה מחוויית הרכבים שיש כיום. אז פשוט להיות שם, להיות בחזית הטכנולוגיות, להיות בדבר שהוא נמצא בדבר הכי חדש, זה מה שעושה לי את זה. ובגלל שזה מעניין אותי, אני פשוט מפיץ את הבשורה. אז הקמתי אתר אינטרנט, ויש לי עמוד טיק טוק, שכשאני מעלה לשם סרטונים, חבל הזמן. וגם הצטרפתי לאנשים טובים שמנהלים קבוצת טלגרם וקבוצת פייסבוק, וכולם עושים את זה באהבה ובשמחה. נהדר, נהדר. אני חייב להגיד את האמת שאני לא מופתע את הפריצה של טסלה לישראל. ממש, אני חייב להגיד, אני תמיד אמרתי שהיא יכולה להיות כמו נורווגיה, תמיד יש קשיים ותמיד יש שונאים, זה תמיד, אנחנו גם בארצות הברית זה לא קל, אבל באמת אני מאוד מאוד מורשם, impressed, איך טסלה הצליחה להיכנס לטופ בתוך 3-4 חודשים. מה? אני חושבת שישראלים בכלל הם early adapters כאלה. חדשנים. כן, הם אוהבים להיות הראשונים, הם אוהבים להיות בהתחלה, בקדמה. אז אני חושבת שפשוט יש להם אמיצים. אני אגב בדיוק בצד השני של ההפרה. אני early adapters, אני בא מאחרים. Late. כן. Late to the party. הוא לא אמר לך שבשביל לקנות את האייפד הזה הוא קנה תור של מישהו. זה כמה הוא מקדים ואוהב את הלכה. אז אני לוקח לי קצת יותר זמן, אני צריכה להתרגל, מה שכן, אבל אני נשארת לאורך זמן. אם אהבתי זה כמו שאני נשארתי טוב. אני לא יודעת, זה לאורך זמן, אני לא מחליפה עליהם. אתה יודע מה זה עובד בשבילי. כשאני הייתי במסירות הראשונות, אז כשדיברתי עם אנשי טסלה, הם בעצמם אמרו לי, תקשיב, אנחנו, כשפתחנו את זה, אנחנו חשבנו שאנחנו נמכור כמה מאות, אנחנו בעצמנו לא היינו ערוכים לכמות כזאת של דרישה. מסירות. כן, הם בעצמם, אז אם הם לא היו ערוכים לכזה תפוצה, אז... אני רוצה להגיד שבאחד הסרטונים שלי, אילן מאסק כתב, הוא תמיד כותב בקיצור, הוא כתב I love Israel. הוא כתב I love Israel. אני אומר, אני מרגיש, אני לא יודע, אבל אני מרגיש שזה הולך להיות משהו כמו נורווגיה שזה, אבל אני, לצערי, שמחתי, זה מהעם, והעם קובע את האג'נדה. נכון. אם יש הענות, אז מן הסתם, אז אני מקווה. טוב, אני רוצה להודות למשפחת אלכסנדרוביץ' המהממת. יש לנו פה, תודה שלנו, תראי, יש לנו עוגיות, ופירות, והכל. עוד מעט יש עוגה קצפת. הוא הצליח, הוא הבטיח לי עוגת גבינה, אבל בינתיים לא ראינו שום. למה אתה בגבינה? למה עוגה עם קצפת? הוא אמר עוגה עם קצפת, אין לי. חבר'ה, מה שאתה... מה טבעונית? מה גבינה? מה טבעונית? תודה שתפיתם חבר'ה, אם יש שאלות, אתם יודעים, תשימו למטה, שאלות ספציפית אליי, לעודל, לאסף, אנחנו נשמח לענות. תודה שתפיתם, see you tomorrow. ביי ביי.